אני רוצה להגיד משהו שהרבה מאוד אנשים שעוסקים בהתפתחות ובהתפתחות רוחנית בפרט לא תמיד מדברים עליו. אחד הדברים והעקרונות והמדדים לכך שאתם בדרך הנכונה במסע הרוחני שלכם זה עלייה ברמת השמחה. לחיות את החיים האלה בלי שמחה זה משול כמו לנשום בלי אוויר. הרבה פעמים כשאנחנו רוצים להתפתח, רוצים לגדול, רוצים לצאת מתוך הגבולות של עצמנו, זה יכול לנבוע בגלל שיש לנו איזה קושי או איזשהו כאב, והרבה פעמים אנחנו נכנסים מאוד מאוד עמוק לתוך העבודה הרוחנית ואנחנו לא שמים לב שהשמחה ממשיכה לעלות תוך כדי. וזה דבר שהוא כל כך חשוב כי שמחה זה טעם החיים, ועבודה רוחנית שהיא ללא שמחה היא בסופו של דבר מחלישה אותנו אנרגטית, היא גורמת לכך שאנשים לא באמת יתקרבו אלינו לאורך זמן, כי יש שם איזה משהו שהוא פחות אמיתי. אז אני רוצה להזמין אותנו למרחב סופר מיוחד, סופר מקודש, סופר רוחני, ובו זמנית גם סופר שמח. הכנס הכל אפשרי, כשהלבבות נפתחים, ייתן לכם את התנאים הנכונים, את ההשראה, את תחושת הביחד, ואת הראייה הלכה למעשה, שאפשר לעלות, אפשר להתפתח, אפשר לצמוח, ואפילו להתנהג קצת כמו ילד קטן, ובשטותניקיות, ובשמחה, ובתשוקה, ולא לקחת את עצמנו יותר מדי ברצינות. אז המון אהבה, אנחנו מחכים לכם, אוהבים אתכם, בואו נשמח ונגדל ביחד.